אנחנו נקרא עוד מעט מופת לך לך, הפרשה שבה הקדוש ברוך הוא קוראת ברית עם אברהם, גם ברית בין הבתרים, גם 13 בריתות לברית מילה, גם מבטיח לו, אבל יש איזה משהו שמעתי פעם מאבא עליו השלום, יש פסוק בפרשה כתוב, שהקדוש ברוך הוא מדבר עם אברהם, ואדוני אמר אל אברהם אחרי פרד לוט מאמו, שנה עיניך וראה מן המקום אשר אתה שם, צפונה ונגבה וקדמה וימה, כי את כל הארץ אשר אתה רואה, לך אתננה ולזרעך עד עולם. ושמתי את זרעך כעפר הארץ, אשר אם יוכל וכו', קום ותלך בארץ לרוקה ולרחבה, כי לך אתננה. מהפסוק הזה אנחנו יודעים עד היום. יש כאלה מאומות העולם שמתווכחים עליו, כן? כל מיני דיבורים כאלה, שתי מדינות לשתי... הכל. תקשיב מה אומר הקדוש ברוך הוא. אבל למה הקדוש ברוך הוא אומר את זה לאברהם אחרי פרד לוט מאמו? אז הוא אומר, לוט, הוא הולך לסדום, נכון? אבל בסדום הוא השופט, כאילו איש ההגון. הגון בסדום כזה. כן? וכל הסיפורים עליו ידועים. כמו השם שלו, חוסה כזה. הקדוש, אברהם עושה איתך חסד, אתה אמור להיות טיפה להשיב טובה. אברהם נלחם בשבילך. אבל לוט, יש חשש שאם הקדוש ברוך הוא היה אומר את זה לאברהם, כשלוט איתו, לוט היה אומר, זה לא הוגן. למה לתת את כל הארץ לעם ישראל? יש פה כנענים, יש פה אנשים שיושבים לפני כן, וזה הגינות של טיפוסים כמו לוט. לכן הקדוש ברוך הוא לא רצה שמישהו יקטרג ויגיד עין רעה, ויאמר, אז חיכה שלוט ילך לסדום, ואז כש... שטח נקי, אפשר לברך את אברהם ולומר לו ולהבטיח לו כי את כל הארץ אשר אתה רואה לך אתננה ולזרעך עד עולם ושמתי את זרעך כעפר הארץ. אין פה מי שיעשה עין רע. לצערנו, יש כאלה שבקטנות מוחם יותר צדיקים מהקדוש ברוך הוא, יותר הגונים מהקדוש ברוך הוא בעיני עצמם. כן, בסוף הם מגיעים לסדום, אבל הם משחקים אותה. הנה האמת. הנה האמת.